וכן בנוזיל כולל מכל אשר יעשה מגפן היין לא יוכל. ואחר כך פוירת חרצן. אנחנו עוד בהלוך זין. בספר חי זין, כן. ואחר כך פוירת חרצן וזג ואנובים לחם יבישים. ואילו וכאבים לא יקנה עליהן על כל אחד ואחד. דוסלו את רמב"ן. בסדר הריבוי. בסדר הריבוי בתמיות. ביברד יותר דשימאוני בכלל. אנו שבצי ידרעיני בזונדר, אם אין לא יקף ידרעיני בזונדר. כי ריבוי הפרט שלא יויו צורך יויר על המלכס על כל אחד ואחד. כמו שאמרנו, וארבה הרב ראה יויסוב על זה בעיקר עצ'י בספר המצווה שלו, שאין חשמה להבין כחשמה מלכס. וזה שאמרתי, שהרמב"ן זכוינו לברוך עם כל הנפרות המשמון, אחד אחד, מצווה בפני עצמו, דווקא כשם חלוקים בעניין, כמו שכוסבנו, כגוי סעור ודבש, אסלן ומחיר. אבל במוקם שעניין אחד, אף על פי שנפרותם בשמס חלוקים, לא עינים נזקים מצווה אחת, כגוי. כל הפויר אשר יבולת בפקוחו וצורך הזוכור, שאין זה אלו צבוע סחס, להקדיש כל פחויר, והפרט אינו אלו ביור, וכן בכל מעשר בוקר וצוין, שאין זה אלו צבוע אחס, להפריש... בוא נסכם מה הוא אומר. ולא עושה מייסר מבין מויסי, וכן שויפתם ושויטרים, שאין זה אלו שנץ את דין על פענו שמילה, וצבוע אחס, וכן מוז לצדק, אב לצדק, איפה צדק ולצדק, שהכל צבוי יחס יש לו אין לשקר המדינים. שורה תחתונה, מה אומר? הוא אומר שיש מחלוקת הרמב"ן והרמב"ם, הרמב"ן סובר, כן. שאם התורה כתבה כלל ואחר כך היא כותבת פרטים, אז נותנים מלכס על כל פרט ופרט. והרמב"ם לא סובר ככה, הרמב"ם סובר שהכל זה לאו אחד. זה המחלוקת בין הרמב"ן והרמב"ם. זה היסוד שלו.